חתיכת רוורס רק בשביל להיכנס לשם. כן, לא, גם אלה, תעצור, תשאיר פתק, אין בעיה, אתה יודע, יאללה, זהו, אני מוכן לצלם. זה אופנוע, בום, מפיל, הופ, קלט, הופ, וישר ברח. תראה, ראית? יבלולו. תריץ טיפה אחורה לרגע של הפגיעה שרואים פה את האופנוע ופתאום הוא נעלם פה בבקשה בצד ימין. הנה, טוב, זה חלק מהאופנוע. רואים אותו פה ממש בקטנה. מה השם שלך רק? אילון. אילון, סבבה, תודה. יש לך פז'ו במקרה? יש לך פז'ו במקרה? לא. סתם, זה הכל. זה, צריך לתפוס גם את זה? כן.